לשקף אלה גף, אוריד, לשקף אלה גף, לעלות ופירמידה בחזרה, שוב, לפתוח, לשקף אלה גליל, פוש אפ, לעלות פירמידה, כן, לעלות ופירמידה מאחור. יופי בנות. או תעשו עוד שלוש. תעשו עוד שלוש. לעלות. פעם אחרונה יפה. בנות, פעם אחרונה יפה. לעלות ופירמידה. מצוין, ועובר לשקף, ישבנים לעקבים, ידיים לצדי הגוף, ראש על הגליל, לנוח.